חברת הכנסת טלי גוטליב כבר לא יכולה להמתין. לא, יכולה, יכולה גם יכולה, אבל אני אקח את זה פשוט למקום יותר בוטה, אם תרשו לי, כי באמת פוליטיקה כזאת או פוליטיקה אחרת מילא, כי מה שהפוליטיקה זה, זה באמת פלטפורמה אחרת, אבל כשאני רואה את נשיאת בית המשפט העליון, מעזה, לא פחות, לכנס מסיבת עיתונאים, לנצל את מעמדה ככזה, ולחתור באופן נוראי לכללי האתיקה שמחייבים אותה, של שופטים, שלפיהם בין השאר, שופט לא יתראיין בתקשורת ולא יביע דעה על עניין שנוי, על עניין שנוי במחלוקת. רגע, שופט גם לא יעמיד את עצמו במצב שעלול להוביל לניגוד עניינים. איך עכשיו היא תשפוט בנפש חפצה בעתירות שקשורות לרפורמה? הרי הביע עליהן דעה מבעוד מועד. איך היא תשפוט? אבל אנחנו כבר יודעים, אנחנו כבר יודעים שהיא יודעת לשפוט גם בעניינים שקשורים לחברות של בעלה, ובעניינים שקשורים לחברה שלה ולחברה מפה, כי מותר למגדל השן להיות מורה מעם. אז קודם כל מה שעושים, קודם כל אומרים את הדברים בפה מלא. גברתי הנשיא, לא עוד. את לא יכולה לנצל את מעמדך ככזה, להפחיד את העם מפנינו. עכשיו, תקשיבו, זה גילדה שלמה. אבל היא יודעת, ידעה את זה גם קודם. תקשיבו טוב, היא רק לא ידעה, באמת, אני אומרת, היא לא ידעה שאנחנו נעלה את זה על השולחן עוד ועוד ועוד, ונעז במרכאות כפולות ומכופלות לצאת ביקורת נגדה. עכשיו, אני רוצה לומר לכם משהו שאולי אחרים לא אמרו, היא גם שקרה. אני אגיד לכם במה היא שקרה, ואני אומרת את זה, מה שנקרא, אם אני מעזה לומר את המילה הזאת מהפה שלי, אני אומרת את זה באחריות. שימו לב, אמרה הנשיאה, כדי לגרום לעם לחבב את מילותיה, שאנחנו עלולים לפגוע ככה, בזכותו של האזרח הקטן, כשהוא פונה לבגץ. רציתי להגיד לה שני דברים. אחד, אין חיה כזאת, אזרח קטן. מה זה המילה הזאת? ב', מזמן, רגע, מזמן, בגץ נעל את שעריו בפני האזרח הקטן, והסמכויות הבגציות הורדו לבתי המשפט לעניינים מנהליים. זאת אומרת שאם האזרח הקטן, כמו שהיא מכנה את זאת שמרוויחה 110 אלף שקל, כנראה מותר לה לקרוא לאנשים אנשים קטנים. רק שלאותם אנשים קטנים קשה הרבה יותר מילה, כי אם הם עותרים לבית המשפט כדי לקבל תרופה שלא בסל, או כדי לקבל השמה אם הם נכים, או בענייני חינוך, הם לא פונים לבגץ, הם פונים לבתי משפט לעניינים מנהליים. ואתם יודעים, ובזה היא שקרה, כי האזרח לא פונה לבגץ. לעומת זאת, אני אראה לכם דוגמה קטנה שהיא שכחה, אבל אני רואה לה וזוכרת לה. אני אראה לכם איך בית המשפט העליון, בגץ, פגע קשות בביטחון מדינת ישראל ובמעמד מדינת ישראל. חכו, ואני לא מדברת על התערבות בהרס בתי מחבלים, שזה לשיקול של הרתעה. לא, אתם זוכרים איזה מוסטפא דיראני, גדול המרצחים, ישב בכלא בישראל והגיש תביעה נגד המדינה. תקלטו. המדינה, עוד רוממות המדינה, בחסות בגץ, נתנו לו לתבוע את המדינה. הם אמרו שזו זכותו. הזכות להגיע להרכאות זה גם למחבלים שחתרו ופשעו בנו, יושבים, רצים מאסר על פשעים, פשעי טרור. אתם יודעים מה קרה בזמן שהם התירו את התביעה הזאת? התירו את דמו של החוקר וחשפו את השם שלו ופעולות חקירה. לימים אגב, אחרי שמוסטפא דיראני שוחרר גדול המרצחים, ומחול המשיך, מה שנקרא ממדינות אויב, המשיך לתקוף אותנו, אז גרוניס אמר, אגב הוא היה גם בדעת מיעוט, אז הוא אמר, טוב אני מבטל את התביעה. אתם מבינים אחרי שכל זה קרה? זה קורה בחסות בגץ. בגץ גם פגע בנו החוסים לדוגמה. כן. אני נותנת לכם עוד דוגמאות, אני לא רוצה להשמים אתכם. אבל שתדע לה חיות, שהנשיאה חיות. אז מה עושים עם זה? מי שפוגע, מה שצריך לעשות, זה כמו שאנחנו אומרים, ואני לא רוצה להגיד את הציטוט האלמותי שלי, אבל מה שצריך לעשות זה למשול, ובטח ובטח לבחור את הנשיאים בבית המשפט העליון. אבל לא קיבלתי תשובה, מה עושים לגביה? היא עברה לתקנון. אני יכולה להגיד לך, אין מי שיכול להגיד לה מה לעשות. אני יכולה להגיד לך, אני לא יושבת על השמרים, כמו שאתה יודע, ישבתי, שמתי את השם שלי, ספגתי היום רפש בכל האתרים, פניתי. זה לא כזה מעניין אותך. לא, מה זה מעניין אותי, מה זה יצא נעל, אבל אני רק אומרת לך מה זה כרוך. כשאתה שם את השם שלך בפנייה לשר המשפטים שיגיש קובלנה. קיבלת תגובה על זה? עוד לא, תקשיב, זה גם הוא, זה סריה שלמה של מטריה חוקית שצריך באמת להבין אותה, שזה בסך אותו. אז איך באמת אתם, ואת היית מהחלוצים בעניין, אני יודע שאת לא קובעת בעניין הזה, אבל היית מהחלוצים הראשונים בעניין שאמרת, היא יועמ"שית הביתה. ברור, הביתה. עושה עוד הרבה לפני הבחירות. לא האמינו למה אני אומרת את זה, והנה. והיא עושה נאום. מאיפה היא מעיזה? נגד הבוסים שלה. נגד הבוסים שלה. בניגוד גמור להוראות התקשי"ר, היא לא יכולה לצאת נגד המדינה. שלחתם אותה הביתה, הייתה ישיבת ממשלה היום, אפשר לגמור את זה. תקשיבו, ועוד אני עוד רק נכנסתי לכנסת, הייתי שם בערך חצי שעה, כן, אני לא מפסיקה לדבר על זה, כי אני יודעת שמשילות מתבטאת קודם כל בייעוץ משפטי שלא שם לך מקלות בגלגלים. אז חוק היועמ"שים, חוק היועמ"שים זה חלק מהרפורמה. אני כשלעצמי לא יושבת סביב שולחן ראש הממשלה, ואני פונה לחבריי מהקואליציה שיושבים סביב שולחן הממשלה, לא לפחד. יש הוראה, תזכיר ממשלה מלפני למעלה מ-20 שנה,
יועץ משפטי שהממשלה לא יכולה להתדיין מולו ולהתייעץ איתו או לסמוך עליו, להתראות, שלום, זה לא כיסא פרטי. אפשר לעשות דיון בנושא הזה ולהזמין אותה. זה בסדר, בכל מקרה צריך להזמין אותה. לא להזמין אותה ולשאול, לשמוע את למה... צריך, אני רק רוצה לומר לכם, באיזה תעוזה, אני אומרת כל הזמן, צריך להעמיד לדין משמעתי את מי שחורג להוראות התקשיר, גם אם קוראים לך מיירה וגם אם את היועצת המשפטית לממשלה. אבל למה שהיא תחשוש עם אדון עמי טייסמן, פרקליט המדינה? גם הוא? לא, היא לא תחשוב בגלל זה. גם הוא שותף לצערוליה. שווה להקשיב למשפט הזה. גם הוא שותף, תקשיבו טוב. גם עמי טייסמן, פרקליט המדינה, תקשיבו טוב מה הוא מעז לעשות. להשתמש בקפסיטי שלו כפרקליט מדינה ולומר לפני יומיים, איך אנחנו פוגעים בלגיטימיות שלהם, כן? במקום, חשבתי שהוא יכנס מסיבת עיתונאים ויגיד, סליחה ששיקרנו את בית המשפט. עמית אייסמן מסרב להיפגש עם שר המשפטים, הוא כבר עודף אחריו שבועיים. רגע, שר המשפטים לא צריך היה לרדוף אחריו, ויריב לוין לא רוצה לרדוף זה טרמינולוגיה שלי. רק רגע, אני רק רוצה לומר לך משהו על... לא, זה לא אותו דבר, לפטר פרקליט המדינה. תתחילי עם היועמ"שית, אני אומרת לי... שאתם רק מדברים, מדברים. אני לא רק מדברת, אני לא חברת ממשלה. אתם צריכים להבין, אני חברת כנסת, אני יכולה להיות הסמן המעורר. אני כל יום קמה להטרלה חדשה, אם אתם שמים לב ועוקבים. אני לא עוצמת את זה. אגב, זה לא הטרלות. ברור שלא, בעיניי. לא, זה משהו שסתם להטריל. זה דברים רציניים מאוד. זה סלנג שכבר הפך להיות מינוח במובן הזה שאני לא יושבת בשקט. לא, לא, לוקחת את כדורי הלחץ דם שלי כל בוקר כדי באמת לשמור על עצמי ולהזכיר לעם הזה שאנחנו נבחריו ואנחנו אמורים להיטיב איתו. נמצאים אתמול אנשים בהפגנה, באמת אני אומרת לעצמי, אין להם מושג על מה הם מפגינים, על איזו פגיעה בדמוקרטיה מדברים. אני אתן לכם, אני אסביר לכם בדיוק במה מדובר. אנחנו נגענו להם בגבינה, מישהו זה את הגבינה שלי. ברור שהלשכת עורכי הדין רוצה שהנציגים שלה יהיו בוועדה למינוי שופטים. אני אתן לך דוגמה. עורך דין נעמנה, נציג הלשכה, יושב בוועדה. המשרד שלו בצפון, שלו, שבני משפחתו, מופיעים אצל השופטים בין השאר שהוא ממנה. מה זאת אומרת? ויור לשכת עורכי הדין, שהבין איפה מרוחה החמה ולמי צריך להתחנף, הולך להפגנה, שומר על הפרקליטים, מגבה את הפרקליטים. מעריכה שלא תהיה התפשרות שהולכים ברפורמה הזאת עד הסוף. ברור, זאת לא רפורמה כזאת גדולה, זה ארבע צעדים כל כך בסיסיים, שאני לא רואה בזה שום בעיה. זה אפילו לא חלק מרפורמה, אבל אני שואל גם בזה, כי אנחנו הולכים לשמוע קולות, התדיינות, דיונים. אני מסבירה דבר כזה, אני אומרת את זה, מה שנקרא בפה מלא, יש לרפורמה הזאת מנדט, לשם כך התכנסנו, בין השאר גם בגלל זה נבחרנו, וכל הקשקושים על משאל עם, אני קוראת לזה קשקשת ברשת, כשהם היו צריכים לעשות משאל עם, לפי חוק משאל עם, כשהיה ויתור על מים טריטוריאליים, אז לא, מיירה, לא צריך משאל עם, מיירה כותבת חוות דעת, אז הכל זה עניין של ימין ושמאל, זה מה שכל כך... אבל תקשיבו, כמה עוד נסבול את העובדה שאם אתה ימין, אתה צריך להתנצל ולהרגיש ממש מאוד. בוא רגע נקפוץ, בוא נקפוץ רגע לנושא מאוד חשוב. אני דיברתי כאן לא מעט על העניינים האלה בשנים עברו, שלא יכול להיות שחבר כנסת נועים בערבית. נו, תקשיבו, אני רוצה להגיד לכם, באמת, לא שאני רוצה להגיד לכם, זה לא שם. נכבדתי לכנסת, זה התחיל בזה שאני שומעת את אחמד טיבי מדבר בערבית. כל השערות סומרות לי, בסדר? ואז אני אומרת לו, מה אתה אומר? אז מיקי לוי היה יור. עכשיו הייתי חברת כנסת חצי שעה, הוא אומר לי, לא, לא, זה כתוב בתקנון, נאומים בני דקה אפשר. טוב, הוא אומר לי היור, אבל מה הוא חושב, שאני לא אקרא את התקנון? כל פעם שאומרים לי, אני תמיד אומרת, פה לא תתלשו לי מהשכל את היכולת שלי לחקור לבד, גם אם מישהו אומר לי משהו. מגלה. שזה לא כתוב בתקנון, להפך, שבתקנון אין שום הוראה שקשורה לשפה הערבית, להפך, יש הוראה אחת שקשורה לשפה אחרת, אם זה אנשים ממדינות זרות, אז אתה בודק את חוק הלאום. חוק הלאום אומר שהשפה הרשמית במדינת ישראל היא עברית, ויש עוד הוראה בחוק הזה, שאם רוצים במוסד ממשלתי, ממלכתי, סליחה, לדבר בערבית, צריך לקבוע הוראת חוק. מה עושים עכשיו עם מה אני... הגשתי בקשה ליור הכנסת אמיר אוחנה ביום חמישי האחרון, מכתב שמפרט את כל המסגרת המשפטית, כי לפעמים אתה צריך לבדוק את המסגרת, כי כל אחד אומר לך, זה נוהג, זה נוהג, זה כתוב בתקנון, זה שם, זה לא שם, לא פה, לא תקנון ולא כשום, ולא רוצה להגיד לא נעליים, אבל כן ולא נעליים. לא, אולי נוהג כן. אין נוהג. לא, אין... נוהג זה מה שנהגו אין... עד כה. רק רגע, הנוהג הזה שנותנים לי לדבר בערבית, ואתה יושב במליאה, ווליטה מקלל אותי, ואת חבריי אומר... טוב, מה הגשת? לא, אני לא בעד זה, אני רק אומר שיכול להיות שיש נוהג. הגשתי ליו"ר הכנסת הבהרה משפטית סדורה מאוד, שאגב, כולם רואים את זה בחודשיים האחרונים, שזה מה שעשיתי בכנסת, ובו הבאתי לידיעתו את העובדה שכל זמן שאין חוק שמתיר לדבר בערבית בכנסת, לא ידברו בערבית בכנסת, אלא אם כן... אתה רוצה למצוא לזה פתרון מיוחד, שהם יגידו מילה מילה, שנדע מה הם מדברים. ווליד טאהא לא יקלל אותי שאני אלך לשתות מים בים, כמו שהוא קילל אותי כשהוא עומד מתחת לפרלמנט, וזה מזעזע. עכשיו, תבינו, זה הכל מתכתב עם הכל, זה כמו אחמד טיבי שהיה סגן יו"ר הכנסת. אני מגלה שהוא סגן יו"ר הכנסת. אגב, אבל היו גם כאלה בעבר שנעמו בערבית שהם יהודים.
זה משהו אחר, אני עוד פעם, וגם את זה היה צריך להיות תרגום, והיה תרגום דרך אגב, כי הם הכינו את הנאום כתוב, ולכן או מחלקים את התרגום, אני לא טועה, חברים, ינון מגל, נעם בערבית, כן. ינון מגל, עכשיו אני רוצה רגע לומר משהו אחד, לא פעם. רק שנייה, אני חייבת לומר לכם דבר, אגב, זה לא משנה אם אתה מימין והשמאל, אתה מדבר בערבית, תתרגם לי שאני אדע מה אתה מדבר, עם כל הכבוד, כשאני יושבת במליאה, יושבים מאחורי מצביעים, שאני האוזניים שלהם, זה המשמעות של להיות נבחר ציבור, ולגבי אחמד טיבי, אני גם אומר לכם, כשהגעתי לוועדה מסדרת, החלפתי איזה חבר כנסת, אומרים לי, מצביעים על הסיור עם אחמד טיבי בחבילה, אמרתי, לא אומרים את האצבע שלי, חצי שעה אני חקית, מה, הוא אומר לי, הוא מקלל אותי, אחמד טיבי בישיבה המסדרת, אומר, לכו להזזל, כולכם יוצא מהוועדה, אני לא מגיש מועמדות, ככה ניצלנו מזה שהוא יהיה סגן יור זמני, הוא מ-2006 חושב שהוא בעל הבית, יועצו של גדול מרצחנו ערפאת, יושב בכנסת, מדבר על החיילים שלנו שהם רוצחים, וצבא כיבוש, ואי אפשר לשמוע את זה. תומך טרור, מהלל שהידים, עכשיו את יונס המחבל, כן, גם כן, מפרסם את השחרור שלו, הוא יקבל כיבודים ויהיה לי סגן יור הכנסת? אמרו לי זה בתקנון. מה אמרנו לתקנון? בודקים את התקנון. שום דקנון ושום כלום, כי לא חייבים שלכל סיעה יהיה יור, לאופוזיציה יש 4 מועמדים שיביאו, אני ניגשת לכל חבריי מהאופוזיציה, ואני אומרת להם, חברים, הכבוד שלכם, איך זה קשור אלינו? זה לא קשור לימין או שמאל. תומך טרור, אתם רוצים שהוא יהיה המועמד שלכם? תנו מועמד אחר. ומאז ועד עכשיו הדבר הזה עוד לא עלה לבחירה, כי מה לעשות, אני, מה שנקרא, לא מפסידה דקה במליאה. האצבע שלי לא מתרוממת לאחמד טיבי. וכל מי שמכבד את עצמו ואת המורשת הישראלית, הציונית, הדמוקרטית, השוחרת את כבוד חיילינו המתים, באמת, הקדושים האלה שציוו אותנו לשמור על כבודנו קודם כל, לא ירימו את האצבע שלהם לאחמד טיבי, סגן יו"ר הכנסת, לא במשמרת שלי. אני לא יכולה להכריח אנשים על להצביע, אבל אני פה כדי לומר שלכל אחד יש את החובה במקום שלו לעשות כל מה שהוא יכול. גם הגנת על הנושא של דרי. ברור. כלומר, זה החוק. ברור. סליחה, אני הגנתי על זה. מיארה פגעה קשות בידיים שלה, בפיה שלה, כשהיא שכחה איך מפרשים חוק, חוק יסוד הממשלה, מאפשר פרשנות מקלה ומצמצמת כך שמי שלא ריצה מי שלא חלפו 7 שנים מתום ריצוי מאסרו, הוא לא נשפט למאסר, ואני מזכירה למיארה... אבל הטענה שלה היא טענת סבירות. אז לא מעניין אותי הסבירות, אני אגיד לך מה מעניין אותי. אני אומר, זאת היא הטענה שלה. אם בניגוד עניינים, הייעוץ המשפטי לממשלה נגוע בחוסר, בניגוד עניינים חמור בכל מה שקשור לדרי, כי הם עשו לו, הם, הייעוץ המשפטי לממשלה, המערך התביעה הפלילית, שזה הקפסיטי השני של היועמ"ש, הם עשו לו מעשה גל הירש. סגרו לו תיק שוחד שהחזיקו לו שנים, ובסוף הביאו לו תיק מיסים שלכל אחד אחר היה מסתיים בכופר. אז הם יתנו לי ייעוץ משפטי? אני אלך למיקור חוץ ואקח ייעוץ משפטי. זה למה? כי בסוף בסוף, האיסטנציות הבחירות שכחו שהם פקידות שלטונית, הם אינם נבחרים, ומי שקובע זה הריבון על יסוד החוק. ככה פשוט, מה לעשות? אגב, מה את חושבת שהיה קורה אם דרי היה מרכיב את הממשלה עם בני גנץ ולפיד? אל דאגה. הוד רוממותה, עורך הדין אליעד שרגא, לא היה מגיש עתירה לבגץ. ככה זה כשהכל מפוזיציה, וככה זה כשרוצים שהשמאל הלא מנוסה חברת הכנסת, יהיה בממשלה. תודה רבה. תודה רבה לכם. יהיו בשורות טובות. בשורות טובות.